עדיין יש לנו פה הבן שלי רבי שמואל, השם ישמור אותו, עשה מלאכה, עבודה נפלאה, באמת מוציא ספרים, ספרונים נקרא לזה, חוברות שנקראים מלאכת יוסף על פי הפסקים של מרן הרב עובדיה, ממש ישב ועמל. ויש לכם כאן מלאכת דש, מלאכת פורר, שאנשים לא מבינים על מה אני מדבר. זה מלאכות שאסורות בשבת, מה כן מותר ומה אסור, ואם מותר באיזה דרך מותר, ממש יפה. ויש לך על כל יד, כל הלכה איור, יש ציור שממחיש לך את הדבר הזה, ובאמת הוא עשה פה עבודה נפלאה. ואפשר לשבת בשבת או ביום חול, וכל יום אפילו בתוך הספר, בתוך התפילין, ללמוד שני הלכות, לראות אותם היטב, לחזור אליהם, וואו, יש לך שני ספרים, עוד מעט יוצא עוד אחד על גוזז, ועוד פעם אתה סך הכל 10 שקלים לכזה דבר, ותראו כמה שזה יפה וכמה שזה מאויר. זה ממש כסף שבסך הכל הולך לזיכוי הרבים, לא יותר מזה, ולכן כל אחד יכול להיות, להביא הביתה ברכה, בסך הכל 20 שקלים יש לך שניים כאלה, ואתה יכול לשבת בבית ולקרוא עם המשפחה ולהסביר להם ולהסביר לעצמך ומשכים את החול. זה דבר גדול בעצמו, לכן כל אחד שרוצה רבותיי לקחת את זה לעצמו או לזכות אחרים, או שיש כאלה הרבה פעמים רוצים לעשות דיון ומשמעת. אני אומר פה, זה דברים שאפשר באמת לעשות את המשהו כדי להגיע איתם באמת לתכלית שאני יכול ללמוד ולדעת את התורה, לדעת מה השבת דורשת ממנו. לכן מי שרוצה, יכול לזכור, יזכו ואימצו.